היי, כולם! תקשיבו, תקשיבו, בואו הנה. אוקיי, ראיתי כרגע מפלצת! היא נפלה עליי פתאום מהשמיים! היא עשתה קול כזה... לא, תעזב אותי! ואז בום! היה קטע שעפתי באוויר והייתי כאילו... ואז ראיתי אותו. יצור דמיוני ששמעתי עליו רק באגדות. איזה רגל קטנה, זה חמוד! רגל קטנה? זה סמלפון! אוי לא, תחזור! לא ראית. כן, ראיתי. לא. ראיתי? לא. ראיתי אותו. אין דבר כזה. תכחיש את הסיפור המגוחך הזה ותודה שזה לא נכון. הוא קיים, זה כן נכון. אנחנו מאמינים לך, מיגו. מיצ'י? ברוך הבא לסחאה. ראשי תבואות של סמולפוט חי, אכלתם אותה. אנחנו אוספים הוכחות שסמולפוט קיים. במגילת הסתרים הזאת, נכתבה החוכמה שלהם, דמיין את הדברים המדהימים שמכניסים לתוכה. זה מוכיח? גורנשט! ראיתי אותו וזה עובדה, ואני אוכיח את זה. חכה! הוא הלך. אוי ובוי. וואו וואו וואוי. וואו. הנה הוא. אני אציג את עצמי בפניו. היי, אני... איזה חמוד, אתה לא מפחיד בכלל. סמולפוט? זה אמור ליפול החוצה ככה? מפלצות בשלג, אחד הסרטים הכי מצחיקים וכיפים שביימתי השנה, כי הוא סרט עם כל כך הרבה הפתעות, יש בו שירים, יש בו המון המון דמויות, יש בו עלילה נורא נורא מצחיקה, יש בו קצב טוב, סיפור עם פטנט. אני מתן, אני מנהל הפרסום והשיווק של טוליפ אנטרטיימנט, אנחנו בעצם אנחנו אחראים על ההפצה של הסרטים בארץ, של חלק גדול מהסרטים, במקרה הזה של אולפן וורנר ברדרס, שהם מפיקים והם אחראים על הסרט הזה, ועוד על עוד המון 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 סרטים. התפקיד שלנו בעצם, במסגרת, כאולפן הפצה, כחברת הפצה, התפקיד שלנו בעצם להביא את הסרט לכמה שיותר קהל, לכמה שיותר אנשים שישמעו עליו, שידעו עליו, להנגיש אותו, ו... פשוט להעביר לאנשים את הכיף הזה שיש בקולנוע, במקרה הזה בסרט המקסים הזה מפלצות בשלג, להורים, לילדים, סבתות, סבים, אפילו נוער. זהו, אנחנו תמיד מקבלים סרטים מחול, ואנחנו דואגים איכשהו לעשות את האדפטציה או מה שצריך לעשות כדי שהקהל בארץ יגלה את הקסם שלהם. הדמות שאי אפשר להתעלם ממנה, היא הדמות הראשית, מיגו. הוא קורא לו כל מה שאתה רוצה שיקרה לו, הוא קורא לו דברים איומים, לא מאמינים לו, הוא נופל. היי, I'm מיגו. You're gonna laugh, really. Because in my world, everybody thinks that you're this terrifying monster, that you're all like snarling, growling. But you don't look terrifying to me. You're adorable. Smallfoot exists, suckers! Michi? Welcome to the secret headquarters of the SES. Stands for Smallfoot Exists, suckers! You see all the X's? We have been searching the mountain for years trying to find one. Why are you looking for X's? We're not looking for X's, small feet! יש לו גם בחורה שהוא, לא בדיוק בחורה, נקרא לה יטית או מפלצת, מיצ'י, שאותה עושה עדן אלנה. דמות חזקה מאוד, שבה הוא מתאהב, וזה לא מפתיע. העולם גדול ויש כל כך הרבה ללמוד, הוא כאן מולנו.
יופי רב אך גם נסתר, נעשה אותו לראות, כי הוא הרבה יותר גדול. אני שרה את התפקיד של מיצ'י, אבל מי שמדובבת אותה היא מדהימה, היא מטורפת, קוראים לה נועה לפידות. בוא תפרוץ כל גבול שבראשך, העולם קום מסתורי, הוא יסחוף אותך, הוא ייקח אותך בשתי ידיו, כל השאלות שלך יענו עכשיו, אז תצא לחקור ואל תתייאש בפסגה, כי עולם שיש בו שיר הנושא של הסרט שמבוצע באופן מדהים ומופלא על ידי עדן אלנה הוא שיר נהדר, אני לא יכול להפסיק לזמזם אותו, אני גם מסתובב איתו שבוע בראש ואני בטוח שגם הילדים וגם ההורים הולכים לשמוע אותו המון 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 מהטאבלטים, מהטלוויזיות, מהאייפדים, באוטו, מניסיון אישי זה הולך להיתקע כל סוכות ויותר בחצי שנה שאחריה לפחות. אז זהו, אז אני ממליץ לכולם ללמוד את המילים מראש כדי לדעת מה הילדים הולכים לשיר בשנה הקרובה לפחות, כי זה באמת שיר נהדר. אני חושבת שהשיר נושא של הסרט הוא פשוט, הוא מדהים ויפהפה וקסום כזה וחלומי, ואני כמעט בטוחה, את האמת שאני ממש בטוחה שהוא לא יצא לכם מהראש. היי, אני עדן אלנה ואני שרה את שיר הנושא של הסרט מפלצות בשלג וסידרתי לכם ורק לכם הצצה לקטע מהסרט. צפו עכשיו לפני כולם. העולם גדול ויש כל כך הרבה ללמוד, הוא כאן מולנו. יופי רב אך גם נסתר, נעשה אותו לראות, כי הוא הרבה יותר גדול. הוא רק מתחיל עכשיו להתגלות, עולם ללא גבולות. בוא תפרוץ כל גבול שבראש, תחפש קרוב, ודאי תלמד מזה המון ותעמיק עוד. תהפוך כל אבן ותמצא את האמת, תן לרגש לעבוד. אתה יודע איך ומה נכון, בך הפתרון. אז תצא לחקור
יש לנו את שומר האבן. שומר האבן, עושה אותו גדי אלטמן בעברית. גדי הוא זמר הכי מגניב שאני שמעתי בתקופה האחרונה, והיה לנו מאוד מאוד קשה למצוא מישהו שיצליח לעשות את הסגנון הזה של השירה, שהוא כזה ראפרי, סיפור ראפי כזה, וניסו המון המון אנשים מוכשרים, והוא הצליח להביא את זה. אני חושב שבגלל שיש פה את השילוב הזה של חול וישראל והבנה של כל הדבר הזה, והרבה הרבה אהבה לזה, הוא כמו ילד בעצמו. Good morning, everyone. It's a beautiful day. Zookeeper, he saw a small foot. He said it might still be out there. He said it fell from the sky. Now, Gary, Gary, calm down. Take a breath. You know how you get. Okay, I'll try, but I'm just so scared. הדמות של שומר האבן היא דמות, בעצם אתה מרגיש שאתה נמצא מול הראש של הכפר, ראש השבט, כאילו החכם. הוא חכם, אבל הוא מאוד מאוד מיושן, יש לו דעות קדומות, ובעצם צריך לשבור לו את זה, ורק הבת שלו מצליחה לעשות את זה. הבת שלו, מיצ'י, היא מספיק חזקה ומספיק חכמה, בשביל שיש לה גם את התכונות שלו, של המנהיגה, אבל היא גם מספיק צעירה בשביל לראות דברים שמתאימים לזמן, לזמן המתקדם. I have integrity. Okay, yes, I have to do this one thing without integrity, and then I'll just be all integrity all the time. I will ooze integrity, I shall bathe in it, I will have a sports drink called integrity that I will endorse, not for free, but I will take that money and give it to charity. That's how much integrity I will have. הדמות שעוברת את התהליך הרגשי בסרט היא פרסי. פרסי זה בעצם הבן אדם, הוא הסמול פוט. ופרסי מתחיל כעיתונאי שכל מה שמעניין אותו זה לעשות את הכתבה שלו לטלוויזיה ולקבל רייטינג גבוה, והוא מבין בזכות מיגו, עם המפגש שלו איתו, הוא מבין בעצם שיש בחיים קצת מעבר לזה, והוא לומד להיות בן אדם. ברנדה, בבקשה, אף אחד עוד צופה בתוכנית הזאת, את רוצה להציל יצורים בסכנת הכחדה? תצילי עכשיו אותי, ברנדה. יו, אני מה זה בלחץ? השיר הזה מוקדש לחברה שלי. ברנדה, לא, חכי. תני לי להסביר. ליסה, תתחתני. אוו! תוכנית שלי בטלוויזיה גרמה לי לחשוב שאני גדול. אבל כל מי ששנא אותי אמר לי לא, לא, לא. קשה להתחרות מול סרטון של חזירון ושל סנאי גולש וקוף רוכב על גב של כלב פריון. זה לא אני, אני לא הפרסי שאותו כל איש אהב. כי פרסי איך הוא הצליח ומי מכיר אותו עכשיו? מזמן אני הייתי על הגל ובתחתית אני לא מצליח לשלם חשבון חשמל. כל כך קשה היום לחשוף דבר חדש, כל יום שצצה הזדמנות הזה עושה אותי נרגש. אם אוכל לחזור להיות שוב הצלחה, לא ירחמו עליי, יגידו פרסי הוא פתיחה. ברנדה, אני מאלתר את הכל פה. כמה לחץ. תודי שזה מרשים שהמצאתי את זה. קדימה. ברנדה, ברנדה, אני אדם נואש. עזרי לי שוב להיות בתום כוכב מבוקש. שום לחץ. ברנדה, ברנדה, נו תקשיבי לי. משקל כל העולם הזה לוחץ על כולי. זה לחץ. זה לא זמן לבטא כשיש על מה לדבר. זה די ברור שנוכל להשתפר, כן. אולי תרגיעי אותי שאת רואה לי אני. אני אתן לך הכל אם רק תאמרי, כן. לא מתלונן, רק מתחנן. לא רוצה להיות כאן לבד. שימי פה יד, תעזרי לי בייבי, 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 בייבי. זה אפילו לא המילים הנכונות. אתה חושב שאני לא יודע? מה שהכי מרגש אותי בעבודה על סרט אנימציה זה שיש לנו את הזכות לקחת סרט, לקחת יצירת אומנות שעבדו עליה מאות ואפילו אלפים, והם נתנו את הנשמה לדבר הזה ועבדו עליה חודשים ולפעמים אפילו שנים, אם זה מאירים ומלחינים ואין ספור אנשים, ולקחת את התוצר הזה ולעשות אותו, רק לעשות ממנו
יותר טוב או לעשות אותו כמו שהוא, להביא אותו לקהל, וזה נורא נורא מרגש לדעת שמשהו שאתה נגעת בו וטיפלת בו מגיע לילדים שאתה יושב איתם בהקרנה והם צוחקים והם בוכים והם מאושרים והם אחר כך רוצים לראות את זה שוב. זה נורא נורא זה אני חושב בסופו של דבר בשורה התחתונה זה המהות של העבודה שלנו, לקחת משהו מופלא ולעברת אותו ושאחר כך הקהל בארץ, אותם ילדים וילדות ייהנו ממנו כמו שהם נהנים ממנו במקומות אחרים בעולם. כשעבדנו על הדיבוב של מפלצות בשלג, גילינו שיש כאן עניין של תרבות בעצם, שצריך להכניס אותו לתוך הז'רגון הישראלי. וברגע שמכירים את זה, ברגע שמבינים את זה, מפנימים את זה, אפשר לעשות את החשיבה קדימה ולחבר את זה בעצם. וברגע שזה התחבר, זה התחיל לעבוד. ברגע שהבנו, איך החשיבה של האנגלית ואיך היא מתחברת לעברית, שם עשינו את החיבור וזה עבד. האתגר הגדול שלנו כשאנחנו מקבלים בעצם סרט דובר אנגלית, סרט מחול, הוא להביא אותו לארץ ועדיין לשמור על הקסם הזה, הקסם המקורי שיש לסרט בשפת המקור שלו באנגלית, כי בעצם הכל מתרחש במקור ואנחנו מנסים כמובן לא לפגוע בו ואפילו יותר, כי אנחנו מנסים לקחת אותו ואפילו לפעמים אפשר להגיד קצת לשפר אותו בעברות, להתאים אותו לקהל שלנו ולשמור עליו שגם קהלים, גם מי שלא דובר אנגלית, גם קהלים צעירים יותר, יתחברו, יאהבו, ייהנו, ישירו את השירים אחר כך בסוף, ילכו הביתה עם התחושה הטובה הזאת כמו הילדים עכשיו בארצות הברית, באנגליה, בצרפת, בקוריאה, בכל העולם. אז זה בבסיס זה התפקיד שלנו כשאנחנו מקבלים סרט מחול, וזה מה שאנחנו עושים איתו בארץ. אני חושבת שכל הסרט הזה הוא פשוט אדיר בטירוף, ושכל הדמויות ממש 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 מגניבות ומקסימות, ובמיוחד הדמות שלי. ואני ממש ממש שמחה שקיבלתי את התפקיד שלה, ושקיבלתי את ההזדמנות להשתתף בסרט הזה, כאילו בדיבוב של השיר, ואני יודעת שכל אחד ואחת יתחברו וממש יאהבו גם אותה וגם את כל שאר הדמויות. הדמות שלי קוראת והיא חכמה והיא פשוט מדהימה, כאילו הייתי, כאילו בגוף שלי, אבל לא עולה להיות יתית. הקהל הישראלי, אני בטוח הולך לאהוב את הסרט הזה מאוד, משום שיש בו שילוב של גם המון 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 הומור, סרט נורא נורא מצחיק, גם קומדיה פיזית, גם מאוד מאוד שנון, השנינות גם נשארת בעברית שזה מקסים, וזה באמת בהודות לדיבוב ולאולפן של שרון כהן. אני בטוח שהקהל מאוד מאוד ייהנה ממנו, משום שיש פה גם סיפור שהוא סיפור קלאסי, כולנו מכירים את המפלצות, המילה מפלצת היא נשמעת ממש נורא מפחיד, אבל אנחנו מגלים בסרט שהמפלצת היא בעצם בדיוק כמונו, יש לה פחדים ורצונות והיא מאמינים בדברים כמו שאנחנו מאמינים, וכמו שאנחנו רואים עכשיו את הלא נודע ואנחנו מפחדים שהמפלצת הזאת תאכל אותנו, ככה הם מסתכלים גם ומפחדים שהמיתוס הזה, הבן אדם, הסמול פוט, הוא קיים שם והלא נודע נורא נורא מפחיד. אז אני בטוח שגם הקהל בארץ מאוד התחבר לזה, מאוד התחבר לאמת הבסיסית שיש בסרט, לתמימות הזאת, וכמובן לשירים, לצבע, הסרט הזה הוא מסע מופלא, באמת. אני ממליץ לראות את הסרט מפלצות בשלג, כי זה סרט עם הרבה הומור, עם מוזיקה מעולה, עם אפקטים אדירים, אנימציה מרהיבה וסיפור מעולה. Smallfoot? Is that you? Maybe you are going crazy. No wonder no one believes you. We believe you. You know what? We gotta bring this truth to the village. Blow some tiny minds. Mm-hmm.